ערב טוב לכולן, ברוכות הבאות למפגש מבוא והיכרות מרתקת עם דרך הזן. זהו מפגש מבוא לקורס לשוב לעצמי בדרך הזן, שעוסק ביכולת שלנו כבני אדם לחיות בשלווה, בלהיות חופשיות, להיות קרובות במערכות יחסים וגם להצליח בחיים. אז שמי אירה טולצ'ין, אני מורה לדרך הזן, אתם אולי מכירות אותי מהקהילה של תרשי לך רגע להעת לנשום להתבונן. אני מאמנת אישית, אני בעברי עיתונאית, אתם היום תכירו אותי, וזו המטרה גם שתכירו את הגישה של דרך הזן ואת הגישה שבה אני עובדת. ובמפגש היום אנחנו ככה ממש נלמד את יסודות של מה השיטה והגישה הזו מאפשרת לנו. אני אשמח מאוד אם תפתחו את המיקרופונים והמצלמות על מנת שנוכל גם לנהל איזשהו שיח, אני אכיר אתכם, אתם תכירו אותי. וחשוב לי כבר לומר שבדרך הזן אין לי שום אג'נדה, אני לא רוצה לשכנע אתכן להיות שום דבר, ולא רוצה ללמד אתכם שום דבר, פרט שתהיו אתן שלמות עם מי שאתן. אז לפעמים כדי להיות שלמה עם מי אני אמורה להשיג את מה שאני רוצה, אז בעצם הרצון שלי הוא שם ואני פה, אז על מנת להיות שלמה אני צריכה בעצם להגיע לרצון שלי, אבל הרבה פעמים כשאני לא יכולה להגיע לרצון שלי להיות שלמה, זה גם בעצם לפעמים להוריד את הרצונות, ולהיות שלמה עם מי שאני כבר היום. אז זה כל האג'נדה שלי, שאתן תהיו שלמות עם מי שאתן. אז אני לא המצאתי את הקורס הזה, ואני כמובן לא המצאתי את דרך הזן. זו תורה שלמה שמבוססת על 1500 שנה של לימוד בודהיסטי שמגיע מדרום ומזרח אסיה. ספציפית הלימוד הזה שאני מביאה הוא מדרום קוריאה. אני הוסמכתי ללמד את הלימוד הזה על ידי הזן מאסטר תמיר מסס, הוא הוסמך על ידי הזן מאסטר שלו, וככה בעצם דורות אחורה עד הימים של בודה, אבל זה לימוד מאוד מאוד עתיק, שאני מנגישה אותו בדרך שלי, בצורה מאוד מאוד מודרנית אפשר לומר, כי הוא מדבר על כאן ועכשיו, וממש ממש על היומיום שלנו. אז שמי אירה טולצ'ין, מי שלא מכירה, אני אימא לשני בנים, יש לי בנים בני 15 ו-11, ובעברי אני בכלל עיתונאית. עבדתי כ-20 שנה ככתבת בערוץ 13 וגם בערוץ 12, הייתי גם כתבת בוואלה ניוז, עסקתי בענייני צרכנות, נושאים חברתיים, רווחה, חינוך. עזבתי את התחום הזה על מנת להיות מקדמת בריאות של האגודה למלחמה בסרטן, ומתוך המקצוע הזה של האגודה למלחמה בסרטן, פרשתי כי חליתי בעצמי בסרטן השד. ככה נוצר בעצם הסיפור שלי. מזל שכבר לפני עשור התחלתי לעסוק בתחום ההתפתחות האישית, הפכתי למאמנת אישית, התחלתי ללמוד וללמד זן במקביל למקצוע שלי, והיום אחרי שאני החלמתי ואני הבנתי מה באמת באמת עזר לי להתמודד עם המשבר הבריאותי שלי, וזה היה הכלים שאני אלמד אתכם היום. כי רק כשאני נגעתי במקומות המאוד מאוד קשים בחיים שלי, יכולתי באמת לראות את הערך האמיתי של הכלים האלה. כי זה מאוד מאוד נחמד, פשוט להירגע מתוך מדיטציה, או באמת מצאתי הרבה משמעות בלימוד הזה, אבל כשהחיים מפגישים אותנו עם קושי אמיתי, שם נמדדת היכולת שלנו לשמור על יציבות פנימית, שהחיים לא כל הזמן יזרקו אותנו מקצה לקצה. אז הדרך שבה אני מלמדת אנשים, נשים בעיקר, לפתח יציבות תודעתית, לפתח יכולת לנהל רגשות, זו דרך הזן. ודרך הזן היא בעצם מלמדת אותנו לדעת, לקבל ולהאמין בעצמנו. אז יש לנו 3 מרכיבים, לדעת, להאמין ולקבל. מה זה לדעת ולהכיר את עצמנו? חשוב מאוד שלפני הכל נדע מי אנחנו, מה מפעיל אותנו, איך אנחנו מתנהגות בסיטואציות מסוימות, ממש היכרות פנימית. ומתי זה מתאפשר לנו להכיר אותנו? כשאנחנו נשארות בשקט, כשאנחנו בתוך המשימות של היום יום, הכל מתנהל על אוטומט. כשאנחנו משתתקות לתוך מדיטציה או לתוך איזשהו מקום שקט, כי מדיטציה בדרך הזן, מי שהכירה או לא,
זה לא איזשהו מקום שאנחנו צוללות אל תוך הלא נודע, או איזושהי אופוריה שמגיעה משום מקום, או איזה דמיון מודרך. לא. מדיטציה בדרך הזן היא תרגול של שקט פנימי, שבו אנחנו פוגשות את עצמנו, את המחשבות שלנו, ושם אפשר באמת להכיר את עצמנו. איך אני מגיבה לשקט, איך אני מגיבה לכל מיני דברים, כי מדיטציה היא כמו מיקרוקוסמוס של החיים. כל ההרגלים שלי שצפים תוך כדי שאני מתרגלת מדיטציה, אפשר לעבוד איתם, אפשר לשנות אותם, ועל זה אנחנו עובדות. אז להכיר את עצמי זה גם להכיר את השקט שקיים בתוכי, כי בתוך כל אחת מאיתנו יש שקט, ואנחנו שואפות לשקט. אנחנו רוצות בית יותר גדול, ילדים שיהיו מסודרים, אנחנו רוצות משכורת יותר גבוהה, אנחנו רוצות בריאות, כי מה זה ייתן לנו כל הדברים האלה? וואי, זה ייתן לי שקט, זה ייתן לי נחת. אז דרך הזן מלמדת שהשקט והנחת כבר נמצאים בפנים, אנחנו רק רוצות ללמוד לפגוש אותם. המרכיב השני של מה שאנחנו עובדות עליו בדרך הזן זה לקבל. לדעת, לקבל ולהאמין. מה זה לקבל את עצמי? אנחנו כל כך הרבה שופטות את עצמנו. אנחנו כל כך הרבה רוצות דברים ועדיין לא יכולות לקבל, ואז עוד יותר מתעורר השיפוט. אנחנו לא מקבלות את עצמנו כפי שאנחנו ברגע הזה, ורק מכיוון שלא יכולות לקבל, אנחנו גם לא יכולות לשנות. כי כל עוד לא נקבל את המציאות כפי שהיא, כולל אותנו, נמשיך להילחם. ומתוך מלחמה אי אפשר לעשות שלום עם עצמנו. אי אפשר לעשות שלום עם המציאות שלנו, ואי אפשר לצמוח ולהתפתח. רגשות אשם, האשמות, אלה רגשות הכי מונעים התפתחות. אנחנו רוצות לקבל את עצמנו, ורק מתוך קבלה שלנו ושל המציאות, רק מזה נוכל לצמוח ולהתפתח, וזה אומר גם להאמין בעצמנו. אז המרכיב השלישי, להאמין בעצמך. כי דרך הזן מלמדת אותנו שאחרי שאני מכירה אותי, אני מקבלת אותי, יש לי את היכולת להאמין. אז הזן מאסטר אומר, יש לנו רק שתי ברירות. אני יכולה מהבוקר עד הערב לתרגל, אני יכולה, ואני יכולה לתרגל, אני לא יכולה. ואם אני אתרגל, אני יכולה, אני באמת אוכל. ואנחנו יכולות הכל. ואם אני אתרגל, אני לא יכולה, וזה מה שאני אגיד, וזה מה שאני אאמין בו, זה מה שיקרה במציאות. אז אנחנו לא עוסקות כאן באיזשהו שכנוע עצמי, אנחנו מפתחות בכלים של דרך הזן, שאלה כלים מאוד מאוד סדורים, שעובדים מהשנייה הראשונה של התרגול לפעמים, אנחנו מפתחות יכולת לסמוך על עצמנו ולהאמין בעצמנו. וכל מה שאנחנו מפתחות בתרגול, אנחנו יכולות לקחת אותו לחיים, כי זו האיכות שמתפתחת בתוכנו. אז אני קצת אספר לכם את הסיפור שלי ומה שהביא אותי לדרך הזן, איך מעיתונאית הפכתי להיות מורה לזן, זה לא מאוד מאוד שגרתי. אז על מנת להכיר את זה, תכירו אותי קצת. שמי רק כמו שאמרתי, לא נולדתי בארץ, נולדתי ב-1980 ברוסיה, שהייתה אז ברית המועצות. נולדתי למשפחה טובה ומסודרת, אמא מאוד אוהבת, אבא יציב, גרתי בעיר מושלגת שקוראים לה חברובסק, שנמצאת מאוד מאוד רחוק במזרח, במרחק של 7 שעות טיסה ממוסקבה, עד מוסקבה ואז עוד 7 שעות טיסה. אז שם נולדתי וגדלתי ומאוד מאוד אהבתי את אמא שלי, הייתה לי מערכת יחסים איתה שהייתה מבוססת על אהבה מאוד מאוד גדולה. כל החוויה שלי של הילדות הייתה שאני מאוד מאוד אהובה. אני זוכרת שאפילו הייתי שואלת את אמא שלי, הייתי אומרת לה, אמא, ואם יקרה לי משהו, מה תעשי? אם אני אמות? אמא שלי הייתה אומרת לי, אם תמותי, אין לי מה לעשות, אני אשכב יחד איתך. וזה היה מחמם לי את הלב, כאילו הייתי יודעת שאני בטוחה ומוגנת בעולם הזה. וככה גדלתי ובאמת הרגשתי מאוד מאוד אהובה, ואז בגיל 9, אתם לא תאמינו מה קרה, נולד לי אח קטן. אז כמה שבאמת הרבה אהבה נכנסה לחיים שלי, כי אהבתי את התינוק הזה וגידלתי אותו, כי כבר הייתי ילדה גדולה יחסית, יחד עם האהבה, פתאום האהבה של אמא שלי מאוד מאוד השתנתה. בחוויה של הילדה איבדתי את הבלעדיות שלי כילדה יחידה, ואיבדתי את הקשר המיוחד שהיה לי עם אמא שלי. אמא שלי השתנתה. פתאום הייתי צריכה יותר לעזור לה, פתאום הפכתי מהתינוקת שלה למישהי שעוזרת לה. פתאום כל הדברים הכי טעימים שהיו בבית כבר לא היו בשבילי.
זו לא הייתה תקופה של צנע ממש, אבל לא היו מדפים מלאים בכל מיני דברים טובים בחנויות. היה יוגורט אחד, לא היו פירות, היה תפוחים ואגסים. אז אם הייתה בבית פתאום בננה, פעם היו אומרים, לא, זה רק אירוצ'קה אוכל את הבננה, פתאום זה רק אחיה מקבל את כל הדברים. אז בתור ילדה ממש ממש איבדתי משהו מאוד מאוד מהותי. ורק היום אני יכולה להגיד שמאותו רגע אני יצאתי בעצם לעולם כדי לחפש אהבה, לחפש שייכות שכל כך חיפשתי בכל מקום, והדרך שמצאתי אז הייתה להצטיין. אז הייתי מצטיינת בבית ספר, והייתי מצטיינת בבית ספר למוזיקה, והייתי שחקנית שחמט מצטיינת, והיה לי עוד לפחות 3-4 חוגים שהייתי מצטיינת בהם והשתתפתי בהם. ובשנת 95 החלטתי שאני רוצה להמשיך את המסע שלי, ועזבתי את הבית כדי לעלות לישראל בתוכנית נעלה של עליית הנוער, ונחתתי בתוך קיבוץ יוטבתה במדבר, מ-40 לפלוס 40, במזג האוויר. וזה היה כמובן שוק מאוד מאוד גדול, כי אני באתי עם רצון להשתייך, עם רצון להיות אהובה, חיפשתי אהבה, חיפשתי הוקרה, חיפשתי הכרה, אבל החברה הקיבוצית, הילדים לא כל כך עניין אותם להיות חברים שלנו, בטח לא שלי. לא ידעתי מילה בשפה העברית. לא היו לי בעצם חברים צברים, הרגשתי רצון וצורך להשתייך לחברה הישראלית, אבל הם לא רצו בי. אז אני זוכרת שקיבלתי אז החלטה מאוד מאוד נחושה ואמיצה ואמרתי, אני אלמד את השפה הזאת, אני אהיה מצוינת, אני יותר טובה מכם. וכך יצאתי לדרך, עם איזושהי החלטה נחושה שהבנתי בסוף שמביאה לכל הישג. הייתי מורה חיילת בצבא, למדתי באוניברסיטת תל אביב, בשנת 2003 התקבלתי לעבודה בטלוויזיה בתור תחקירנית בתוכנית לונדון וקירשנבאום. מחצית מהדברים שדיברו איתי, לא הבנתי על מה מדברים. לא הכרתי כל כך את הפוליטיקה, לא הכרתי כל כך את האקטואליה, אבל הייתי נחושה ללמוד. המשכתי ללמוד את השפה, הפכתי לכתבת, הפכתי לעיתונאית, הוכחתי לכולם הכל. האם מילאתי את הבור של אהבה שנפער אי שם כשהייתי ילדה צעירה? עדיין הרגשתי שאני כל הזמן צריכה לעבוד קשה מאוד על מנת להשיג אהבה מבחוץ. רצתי אחרי הרייטינג, אורחים שלי כל הזמן היו נותנים לי משימות, התחתנתי, הבאתי 2 ילדים, המשכתי לרוץ אחרי כתבות, נשחקתי והרגשתי שאני קצת מאבדת משמעות בשביל מה אני עושה את כל הדברים האלה. אז נכון, אני מתיישבת בתוכנית ובאולפנים של הטלוויזיה, אבל אז הגיעה קורונה, וגיליתי שאני כבר לא מבינה בשביל מה אני עושה את זה. כי משמעות של הדברים לא ממש הייתה שם עבורי. ידעתי שאני רוצה לעשות טוב לאנשים, אבל בטלוויזיה, בינינו, לא תמיד טובת הציבור היא מה שמנחה את האורחים של הטלוויזיה. מה שמעניין אותם זה טובת הערוץ, אולי טובת הרייטינג. כשהתחלתי לחפש משמעות נוספת לדברים, מצאתי תפקיד כמקדמת בריאות של האגודה למלחמה בסרטן, הייתי אחראית על ההרצאות שלהם וההסברה למניעה ואבחון מוקדם של מחלות הסרטן, וכשלפני שנתיים, באוקטובר 2023, כשכל המדינה חוותה אסון לאומי, גם אני חוויתי משבר בריאותי גדול, פתאום מיששתי גוש בשד, למזלי הייתי במודעות, גיליתי את זה מוקדם, נכנסתי לטיפולי כימותרפיה, לניתוחים קשים, אבל 2 עברו, והנה אני כאן אישה בריאה. מה הציל אותי? התחברתי עמוק מאוד למשמעות, בשביל מה אני קמה בבוקר, בשביל מה אני עושה את מה שאני עושה, והמשמעות שאני מקבלת היום זה מזה שאני מלמדת נשים, וגם גברים בקורסים שאני מנחה, גם בקורס הספציפי הזה שאני מציגה היום, את הכלים האלה של איך בעצם אפשר להתמודד עם החיים. אז אני ממש עוד מעט אתן לכם את הפרטים על מה אנחנו עושים בדרך הזו, ואיך אנחנו עובדים עם התודעה שלנו, איך אנחנו מנהלים את עצמנו, בכל סיטואציה בכלל, ואיך אנחנו בסופו של דבר מתחברים למשמעות. על זה אנחנו נדבר היום, אבל אני ממש אשמח להכיר גם אתכן, מה מביא אתכן למפגש הערב, מה הביא אתכן לקהילה, מה הייתן רוצות לקבל מהמפגש היום. אז אם יש מישהי שרוצה לשתף, אני ממש ממש אשמח, רק תפתחו את עצמכן.
יש מישהי שרוצה לשתף? להציג את עצמה? יש לי קהל שקט היום ממש. איך אני אדע? פה אני מדברת. טוב, אז אם אין לנו אף אחת שרוצה להציג את עצמה, אני אמשיך. אוקיי. אז מה מונע מאיתנו בחיים להיות בשקט פנימי, בשלווה, בחופש, בקרבה עם מערכות יחסים, באושר ובתחושה של סיפוק והצלחה? מה מונע מאיתנו? אז יש לנו בעצם כמה מצבי תודעה. המצב הראשון נקרא מחשבות מטרידות. מכירות את זה? מה שמאפיין בעצם את המחשבות האלה זה שאני רוצה למשל לישון, אבל במקום לישון אני חושבת את המחשבה, ונגיד שאני מתארת איזשהו מצב, ואני חושבת על זה ואני חושבת על זה. כשאני סיימתי לחשוב את התסריט הזה שתיארתי לעצמי, האם המחשבה נגמרת וחולפת? לא. זה מתחיל מההתחלה כל הסרט, כאילו מה לא הבנתי בפעם הראשונה שחשבתי את זה? זה מה שנקרא מחשבה מטרידה, אותו הלופ המחשבתי שבא והולך, ואי אפשר לעצור אותו. זה המצב הראשון. מצב התודעה השני נקרא רגשות מאמללים, כעס, בלבול, עצב, חרדה, אשמה. כל הרגשות האלה מגיעים אלינו, מציפים אותנו ומאמללים אותנו. לפעמים הם גורמים לי לפגוע בעצמי ובאחרים. מצב תודעה שלישי נקרא להיות נפרד ממי שאני אוהב. בחיים לא תמיד אנשים שאנחנו אוהבים יכולים להיות קרובים אלינו. אז כשאנחנו נפרדים מהאנשים האלה, אנחנו סובלים. מצב תודעה רביעי נקרא להיות בקרבת בן אדם שאני לא אוהבת. למשל, אני עובדת עם מישהי שמעצבנת אותי או מרגיזה, או שאני במשפחה פוגשת בן אדם שמפעיל אותי מבפנים. אני יושבת בשולחן והוא צוחק, אולי הוא צוחק עליי. הוא מדבר, אולי הוא מדבר עליי. כל פעם שאני נמצאת בסביבה שלו, לא נעים לי. אני סובלת. ומצב תודעה חמישי נקרא לא להשיג את מבוקשנו. מישהי מכירה? לא להשיג את מבוקשנו. כולנו רוצות משהו, אבל מה לעשות שבחיים לא תמיד אנחנו מקבלות את מה שאנחנו רוצות להשיג, ובתוך המצב הזה אנחנו גם הרבה פעמים דוחות את המציאות הקיימת, לא מקבלות את מה שיש ורוצות משהו אחר. אז כל המצבים האלה שציינתי נקראות בשפה הבודהיסטית ובשפת הזן סבל. והמקור לסבל שלנו הוא לא המצבים עצמם. המקור לסבל נמצא בהזדהות שלנו עם מה שמתעורר בתוכנו. המקור לסבל הוא ההיקשרות שלנו לנעים ולא נעים. ההיקשרות שלנו למה שאנחנו אוהבות והוא נעים לנו, וההימנעות שלנו, הדחייה שלנו, של הלא נעים, מה שלא נעים לנו. לזה אנחנו קוראים הזדהות. ההזדהות שלנו נוצרת על ידי המחשבה שלנו, על ידי ביקורת, שיפוטיות, פרשנויות, משמעויות שאנחנו מייחסות, והשוואות אלינו, לעצמנו ולעולם. במילים אחרות, הסבל נמצא בתוך המחשבות שלנו, וזה החדשות הטובות. מכיוון שהסבל נמצא בתוך המחשבה, אם נשנה או נדע לעבוד עם המחשבה שלנו, זה בידיים שלנו למנוע את הסבל של עצמנו. ומכאן, ברגע שיש לנו את היכולת למנוע את הסבל, אנחנו יכולות לפתח איזו איכות שאנחנו רוצות בחיים שלנו. איכויות שאמרנו, כמו שלווה פנימית, כמו אושר, תחושה של סיפוק והצלחה בכל תחום. דרך הזן, מה שייחודי בה,
זה שהיא לא עוברת דבר ועובדת עליו, אנחנו עובדות על המקור של הדברים, ואם אנחנו מטפלות במקור, כל החיים משתנים לטובה. אז על מנת שנוכל לעבוד עם מצבי התודעה האלה, אנחנו צריכות להכיר 4 קבוצות. ורק שנייה, אני מביאה לנו לוח על מנת שאני אוכל לרשום לכם את זה. סליחה. אוקיי. על מנת לעבוד ולהתחיל לנהל את הסבל שלנו, אנחנו עובדות עם 4 קבוצות. ו4 קבוצות זה תחושות, רגשות, תפיסות ודחפים. בואו נניח את זה, נוריד את זה לקרקע, אוקיי? מה זה תחושות? תחושות זה בעצם פיזיולוגי, חום, קור, עקצוץ, גירוד, כאב. כל אלה זה תחושות שבתוך הגוף שלי. רגשות, עצב, כעס, בלבול, חרדה, כל אלה רגשות. תפיסות זה תפיסות העולם שלי. צודקת, טועה, זה תפיסת עולם, זה לא המציאות. דתייה, חילונית, זו תפיסת עולם, זה לא העולם עצמו, אוקיי? אז תפיסות העולם שלי באות בדרך כלל לידי ביטוי על ידי החשיבה שלי. ובסופו של דבר גם דחפים. דחפים, דחף למתוק, דחף לסיגריה, דחף למגע, דחף להתבטא, דחף לצעוק על מישהו, דחף להרביץ. 4 הקבוצות האלה, תחושות, רגשות, תפיסות ודחפים, מה שמאפיין אותן זה שהן עלולות להיות אלה שמנהלות אותנו, אוקיי? אבל מה? כולן באות והולכות, תחושות באות והולכות, רגשות באים והולכים, תפיסות באות והולכות, לפעמים תפיסה גם כן משתנה, דחף, גם הוא בא והולך, אממה, אם אני לא יודעת לנהל את הקבוצות האלה, אז הם מנהלות אותי. לפעמים הדחפים שלי מנהלים אותי, תפיסות עולם שמנהלות אותנו, יש על זה מלחמות ואנשים נהרגים. זה שלי, זה לא שלך. ועל זה אנחנו נלחמים. רגשות שמנהלים אותי. אני עכשיו מפחדת וחרדה, ומתוך זה אני פועלת ואולי עושה טעויות. אני עכשיו כועסת, ומתוך זה אולי הורסת מערכת יחסים. כי זה מה שמפעיל אותי. וכמובן תחושות. אני לא יכולה לשאת את התחושה של ההצפה בגוף או הכאב. אני פועלת על פי התחושה שלי, בלי לנהל אותה, בלי יכולת לשאת את התחושה, אני עלולה לעשות טעות. אז דרך הזן מלמדת אותנו לנהל את 4 הקבוצות האלה, ולא לתת להן לנהל אותי. כי אם הם באים והולכים כולם, אז זה הופך אותם לאורחים, והופך אותי לבעלת הבית. אז אם הם אורחים ואני בעלת הבית, מה שחשוב כשיש אורחים, זה לדעת שיש בעלת הבית, לתת להם לבוא וללכת. אבל אם אין בעלת הבית, אז האורחים עושים מה שהם רוצים בבית שלי. יכולים לבוא, להישאר לכמה זמן שהם רוצים, לעשות בלגן ולא ללכת. אז דרך הזן מלמדת אותנו לנהל את 4 הקבוצות. תחושות, רגשות, תפיסות, שבדרך כלל נמצאות בראש שלנו, ודחפים. אז בקורס שאנחנו מדברות עליו, אתם תלמדו ותתרגלו איך לזהות את הקבוצות האלה, שאנחנו קוראים להם אורחים, ולא להזדהות איתם. לזהות, אוקיי, יש בי תחושה, יש בי רגש, וואי, זאת התפיסה שלי. אמרנו להכיר את עצמנו. וואי, יש בי דחף, ולא להזדהות.
לא להזדהות זה אומר שיש לי את היכולת להתבונן על זה, ולא להיות מופעלת על ידי זה. אז אנחנו ממש ממש מפתחים את היכולת הזו. אם למשל כשהייתי ילדה צעירה, היה לי הצורך כל הזמן לחפש אהבה בחוץ ולקבל אישור חיצוני. ואני הלכתי ומהבית שלי הגעתי לישראל וביקשתי שהצברים ייתנו לי, ילדי הקיבוץ ייתנו לי הכרה והוקרה. לא קיבלתי את זה, אז הלכתי והתחלתי לעבוד בטלוויזיה. וחיפשתי בעצם הכרה והוקרה ברייטינג. אבל בסופו של דבר, דרך הזן מלמדת אותנו, וגם החיים מלמדים אותנו, שאף אחד לא ייתן לנו את מה שאנחנו כל כך רוצות. זה הכל נמצא בפנים, ואם לא נמצא את זה בתוכנו, אין מה לצאת החוצה ולחפש. יש כמובן דרך וסיבה להגיע לתוצאות בחיים, להצליח, לחוות סיפוק והצלחה, אבל מתוך חיבור למשמעות. לא מתוך ניסיון ורצון למלא בור אינסופי של צורך, שתמיד מנהל אותנו בלי שאנחנו יודעות. אז לזהות ולא להזדהות, זו המיומנות הכי ראשונה שאנחנו צריכות לפתח. אז אנחנו כבר נתרגל איזשהו תרגול ראשוני מאוד, ואני אציג בפניכם את הנחת העבודה המרכזית שלנו בדרך הזן. עד שלא נלמד, נתרגל וניישם את אומנות האי-הזדהות למחשבות, רגשות, תחושות ודחפים שלנו, אנו נשכפל את אותה המציאות, נבחר את אותן הבחירות, נעשה את אותן הפעולות ונפיק את אותן התוצאות. אז המטרה שלנו זה לפרק ולשחרר את ההזדהות לרגשות, לחשיבה וכדומה. אז הדבר הראשון שאנחנו רוצות זה לפגוש את עצמנו בשקט של המדיטציה. ואז אנחנו רוצות בעצם לקחת שלווה ומטאפורה מהר. הר. דרך הזן מביאה לנו הרבה מאוד השראה מהטבע. אז למשל אם ניקח את ההר וניקח את הנהר, מה אנחנו לוקחות מההר למדיטציה שלנו? ההר מלמד אותנו רק לשבת, לא לזוז ולא לעשות דבר. כשאנחנו יושבות במדיטציה ואנחנו רק יושבות, אנחנו בעצם לא מצפות מעצמנו לדבר. אנחנו רוצות רק להיות בנוכחות בכאן ועכשיו. ואז כל מה שמופיע, כל מחשבה, כל רגש, כל תחושה, כל דחף, אנחנו יכולות לזהות את זה, וואי, זה מגיע. ובמקום לפעול על פי זה, במדיטציה אנחנו נשארות רק לשבת. וזה אומר שהתודעה מרגע לרגע מתמודדת לא להיות מופעלת על ידי הדבר, ומפתחת הרגל חדש. כי המחשבות שלנו הן ההרגלים שלנו. המחשבות שלנו הן האוטומטים שלנו. והמדיטציה מפתחת בנו את היכולת לראות שיש מחשבה ולא לפעול. לשבת בשקט, לתרגל מדיטציה, לתרגל את היכולת החדשה. לא לזוז. ההר מלמד אותנו להיות יציבות, לא לזוז. המציאות יכולה להשתולל, התודעה יכולה להשתולל, אם אני ממשיכה לשבת בלי לזוז, ויכולה לשאת את הדבר הזה, את השערה הזאת, זו יכולת שאני אקח לי גם לחיים. ולא לעשות דבר, זה הרבה פעמים הדבר הנכון ביותר לעשות. במדיטציה אנחנו על פניו לא עושות שום דבר, אנחנו רק יושבות, אבל אנחנו מתרגלות טכניקה שאני תכף אלמד אתכן, שבעצם מלמדת אותנו לוותר על לדעת מה עכשיו אני צריכה לעשות. למשל, אני תמיד שהייתי מתיישבת מדיטציה, מיד היו קופצים לי כל הסידורים שאני צריכה לעשות. צריך לעשות את זה, צריך לעשות את זה, צריך לעשות את זה, כי פתאום המוח ריק, ומה שעולה זה מיד הרעש שהמוח יודע לייצר. אז מה שאני עושה במקרה כזה,
זה פשוט ממשיכה לתרגל, ושמה לב, אוקיי, זה כנראה ההרגל שלי, ישר לרוץ לסידורים, והאמת, זה ההרגל של כל הנשים. ישר אנחנו רוצות לסידורים, לבישולים, אבל מתי נתרגל שקט? מתי נטיב עם עצמנו? מתי נלמד לאלף את התודעה שלי ולפתח הרגל חדש, יציב, עוגן פנימי? אז אנחנו נתרגל בכמה דקות ישיבת מדיטציה כעת את הדבר הזה שעליו אנחנו מדברות. נעשה מדיטציה בישיבה, לאחר מכן אני אסביר לכם איך בעצם אני הולכת לעבוד איתכן בקורס, אם תרצו להגיע לקורס, ולאחר מכן בסוף אל תלכו תישארו, נעשה גם מדיטציה בתנועה, ואני אסביר לכם גם את עקרונות הנהר, איך בעצם הזן לוקח השראה מהנהר שזורם ורק פועל. אז בואו נשב לנו ישר. וניתן לגב להיות זקוף. ושימו לכם ידיים בתנוחת מודרה, יד שמאל מעד יד ימין, אצבע גודלים נוגות קלות, ואנחנו שמות את הידיים על הבטן. אתן יכולות לעצום עיניים, ואנחנו מכניסות אוויר דרך האף, ומוציאות אוויר, אפשר דרך הפה או דרך האף, זה לא משנה. מה שחשוב שאנחנו מתחילות לנהל נשימה על הבטן. שאיפה, בטן מתרחבת. נשיפה, בטן מתרוקנת. ועל מנת שנוכל לשמור את התודעה במקום אחד, בנשימה על הבטן, אנחנו רוצות פשוט להעמיק ולהעריך את הנשימה שלנו באמצעות ספירת אורך הנשימה. אנחנו סופרות את השאיפה, שואפות על 3 למשל, שאיפה 2, 3, ונושפות יותר ארוך. נשיפה 2, 3, 4, 5. בזמן שאנחנו שואפות ונושפות, אנחנו רוצות לשמור את הריכוז בתוך הנשימה, ופה זה המקום שלנו להכיר את מה שמתעורר בתוכנו כשאנחנו נושמות. כל מחשבה שמגיעה ברגעים האלה, אנחנו בעצם שמות אותה לרגע בצד, ורק חוזרות מרגע לרגע לנשימה. כל רגע שבו שמנו לב שנדדנו, רק לחזור לנשימה. ותפתחו את החושים שלכם. תנו לתודעה להיות ערנית, מרוכזת וערנית. אז אתן ממשיכות לספור את אורך הנשימה שלכן, נושמות לבטן ארוך, איטי. ולאט לאט תעבירו את תשומת הלב לכפות הידיים, הזיזו אצבעות וצאו מהתרגול.
אז בעצם מה שאנחנו פוגשות במדיטציה זה את עצמנו. וכל ארבעת הקבוצות שעליהן דיברנו, תחושות, רגשות, תפיסות ודחפים, כולן מופיעות באותם רגעים שאנו מתרגלות מדיטציה בשקט. והתרגול שלנו זה לזהות שזה קיים ולהמשיך לדבוק באותה טכניקה שבחרנו, כי זו המהות לכך שלא הזדהינו. פשוט חזרנו לתרגול, וזה לפתח בנו את היכולת מרגע לרגע גם בחיים, לא מיד לפעול כשמשהו מופיע. לשים לב שזה מופיע. וזה כמו בחדר כושר שאנחנו מפתחות שריר או כל הרגל אחר, גם זה אפשרי. והמסגרת שלנו, של הקהילה, של תרגולי בוקר, של הקורס, זו בדיוק המסגרת לפתח את היכולת הזו. אז מה אנחנו בעצם הולכות ללמוד בקורס? הקורס שלנו נפתח ביום חמישי הבא, וזה קורס של 8 מפגשים, שנקרא יסודות הזן, שמתקיים גם בזום וגם כאן, אצלי בבית ברמת גן, במרחב הזה, שהוא מרחב מאוד מאוד נעים. ובקורס אנחנו בעצם לומדים לשים דגש על דרך חיים שהיא כמו בחיים עצמם. לתרגל, לפתח יכולת, אז בעצם יש לנו את כל המסגרות האפשריות להמשיך ולהתפתח. הקורס מאפשר לנו בעצם להכיר את עצמנו ולעשות שינוי טרנספורמטיבי, שינוי שאנחנו לא נחזור על אותם טעויות. שינוי שבו נוכל להיות גם מאושרות יותר, גם לרגועות יותר, שלבות יותר. כל אחת מגיעה עם המטרות שלה, ולאחר מכן מגשימה. בנוסף לכך בעצם שזה קורס שמתקיים פעם אחת בתשלום, לאחר מכן אפשר לחזור עליו שוב ושוב, ככל שאני מלמדת אותו בזום, ללא עלות. זה בעצם הצורה שלנו, שהיא צורת המנזר, שככה אנחנו לומדים. אז עלות הקורס היא עדיין עלות היכרות, מכיוון שהעלות האמיתית של הקורסים האלה היא מעל 3,000 שקלים, זה במקום שאני באה ממנו, אני מנגישה אותו לנשים וגם לגברים ב-2,400 שקלים, הוא מתחיל ביום חמישי הבא, וזה 8 מפגשים של 3 שעות, באמת באמת משני חיים, אפשר לחזור על התוכן הזה שוב ושוב, להמשיך ולפתח את היכולות. בחלק הראשון של הקורס אנחנו לומדים את העקרונות האוניברסליים לפיתוח שלווה וחופש. כל דבר שנלמד ניקח לקרבה במערכות יחסים, והמערכת יחסים החשובה ביותר עם עצמנו, וכמובן שלאחר מכן עם הקרובים לנו. ובחלק הנוסף השני של הקורס, המפגשים מ-4-8, אנחנו לומדים בעצם מפתחות להצלחה בחיים. עקרונות שעוזרים לנו להצליח במשימות, איך אני יכולה להציב בפני מטרה ולהגיע אליה. לא סתם, בעצם אנחנו לוקחים את הכלים האלה שפיתחו במזרח הרחוק ומנגישים אותם לחיי היום יום, להעניק משמעות וגם הצלחה, לחוות סיפוק ואושר, גם במערכות יחסים וגם בכל תחום שתבחרו, להגיע למטרות שהצבנו לעצמנו. ועל מנת להגיע למטרות שהצבנו לעצמנו, דרך הזן מלמדת אותנו עיקרון נוסף, ואותו אנחנו לוקחים מהזרימה של הנהר. הנהר כשהוא זורם זה בעצם איזשהו יסוד של הטבע, שהוא מצד אחד לא נתקל באף אחד. אם הנהר זורם ויש סלע, הוא פשוט עוקף אותו. אז הנהר מלמד אותנו להיות זורמים יותר, וגם לפעול בלי לחשוב יותר מדי. הרבה פעמים מה שחוסם אותנו מלהשיג את המטרות שלנו בחיים, זו רק החשיבה שלנו. אנחנו יכולים לחשוב על משהו, ויש לנו רעיונות נהדרים, ואנחנו יכולות להשיג הכל, אבל אז אנחנו מתחילות לדמיין את העתיד, ולהיזכר בעבר, ולהתחיל להטיל ספק בעצמנו. דרך הזן מלמדת אותנו עיקרון מאוד פשוט, just do it. נייק עשו מזה אימפריה. just do it זה אומר לעשות מתוך חיבור למשמעות של העשייה שלי,
בשביל זה אני קמה בבוקר, בלי לחשוב על התוצאות של העשייה, כי זה לא אני אחראית על התוצאות. אני אחראית רק על המעשים שלי, רק על המשמעות שאני מביאה. אני אחראית לעשות לכם את המפגש הזה. אני אחראית להביא לכם את הידע. האם תיקחו את זה? האם תשתמשו בידע שאני מביאה לכם? האם תיקחו את זה לחיים שלכם? זו לא אחריות שלי. זה כבר אחריות שלכם, אחריות של הנסיבות. אז לדעת להפריד מתי זה התפקיד שלי, ומה אני כן עושה כדי להגיע למטרות שלי, ואיפה זה לא התפקיד שלי, ולמה לא כדאי לי להטיל ספק בעצמי. אז אנחנו נעבוד בקורס על היכולת רק לפעול. וביכולת רק לפעול יש לנו גם תרגול, שנקרא מדיטציה בתנועה. כשאנחנו עושים מדיטציה בתנועה, זה לקוח מהעולמות של צ'יקונג וטאי-צ'י, שאלה אומנויות תנועה ונשימה שפותחו במזרח הרחוק. בבקרים גם שאנחנו מתרגלות מדיטציה, יש לנו כמה דקות של מדיטציה בתנועה, ואני אתן לכם פה הדגמה קטנה. זה תרגול נפלא שמפתח מיד שלווה פנימית. ואני אתן לכם, אם אתן רוצות להתנסות, ממש כמה דקות כאלה. אז לפני שאנחנו נתנסה, אני ממש אשמח אם תוכלו להגיד לי מה אתן לוקחות מהמפגש היום, לפני שאנחנו ניכנס לתרגול נוסף. ואיך אתן בעצם פוגשות את דרך הזן. ואם יש לכן שאלות על המפגש, אני ממש אשמח לשמוע. טוב, אני רואה שאין שאלות, בסדר גמור, מי שרוצה, אתם יכולות גם לשלוח לי שאלות בצ'אט. יופי, אז אם יהיה לכם שאלות בצ'אט, תשלחו לי. נהדר. אז על מנת לתרגל מדיטציה בישיבה, בתנועה, אנחנו יכולות בעצם להישאר בישיבה. בקורס אנחנו עושות את זה גם בעמידה, וכעת נעשה את זה בישיבה. אז אנחנו בעצם רוצות לשבת יציב, ואנחנו נביא את הידיים שלנו לתנוחת עקידה. בשאיפה אנחנו רק מעלות את הידיים מעלה. אפשר לעקוב עם המבט אחר הידיים, ובנשיפה נפתח אותם לצדדים, נצייר מעגל גדול, ונביא אותן בחזרה לתנוחת עקידה. עכשיו זה לא סתם תנועות של הידיים, זה סינכרון מושלם עם הנשימה. שאיפה, נשיפה. אנחנו רוצות כמה שיותר להעריך ולהעמיק את הנשימה ביחד עם התנועה. מה קורה לנו כשאנחנו נושמות ככה, ביחד עם התנועה? התודעה יכולה לספר כל מיני סיפורים, והגוף רק פועל. הגוף מקשיב לנשימה, אנחנו רק עושות. והמיומנות הזאת של רק לעשות, בלי לחשוב, מיומנות מאוד חשובה לפתח בחיים. עוד פעמיים לתנועה הזאת. ואני הופכת את התנועה, בשאיפה ידיים באות מהצדדים, מציירות מעגל,
וכמו אוספות כדור של אנרגיה ומביאות אותו לאזור הבטן שלנו, לטנג'ן, לאגן האנרגיה שלנו. שאיפה מהצדדים, פותחות ואוספות. נשיפה, מביאות את הכדור לבטן. ושוב תמשיכו. שאיפה, נשיפה. אז אנחנו קוראים לתרגול הזה מדיטציה בתנועה. מה שקורה זה שאנחנו עדיין נושמות במודעות, הגוף משתתף, ותודעה שיש לה בדרך כלל רצונות משלה, אנחנו רק שמים את המחשבות לרגע בצד, ומפתחים יכולת לנשום ולהיות במודעות אל הגוף. פעם אחרונה לתנועה הזאת. ובפעם הבאה אנחנו רק ניתן לידיים לעלות עד האזור של הכתפיים ולהיפתח לצדדים בשאיפה, פותחות את החזה, אוויר נכנס. נשיפה, סוגרות את הידיים ומורידות אותן מטה. אז שאיפה, כל הגוף נפתח. נשיפה הוא נסגר ומתקפל. סינכרון מושלם בין תנועה לנשימה. כאילו כל הגוף הוא איבר נשימה אחד. אנחנו מאיטות את עצמנו. התודעה, הראש תמיד ממהר. הגוף והנשימה רוצים להאט. מתרגלות עשייה מתוך מודעות. ולא מתוך בא לי לא בא לי, שזה בדרך כלל מה שהתודעה שלנו מספרת לנו. מייצבות את עצמנו. ופעם אחרונה כזאת. והוקרת תודה על התרגול המשותף. תודה רבה. אז אנחנו ככה תרגלנו כמה דקות של מדיטציה בתנועה. פיתחנו איכות מאוד מאוד חשובה שנקראת האטה. פגשנו את המחשבות שלנו בתוך התרגול הזה, כי תמיד הן מגיעות שאנחנו בשקט והשקטה של התודעה. ועל ידי התרגול הזה אנחנו בעצם יכולות ללמוד מתי להיות הר, רק לשבת, לא לזוז, ומתי להיות כמו נהר, מתי לזרום, מתי לאפשר בעצם לאחר להוביל ולהיות מובלות, ומתי אנחנו רוצות להוביל ורוצות לקבוע. אז מאוד מאוד שמחתי ללמד אתכן. אם יש למישהי שאלה, אני סוגרת את ההקלטה, וכי כל התודה רבה למי שהקשיב לנו בהקלטה. אני אשאיר מקום של כמה דקות לשיתופים שלכן ולשאלות בזמן שההקלטה סגורה.